נתחיל ברשותכם את הסמסטר החדש, ואנחנו לפני 3 שבועות סיימנו את ספר יחזקאל, עוד לא גמרנו לסכם אותו, ונסכם אותו היום בדברים שכבר שלחתי לכם בפעם שעברה, ומתחילים את אחד הראשון מספרי תרי עשר, שזה ספר הושע, הושע בן בארי, ואנחנו נראה ונלמד, את הפרק הראשון נקרא אותו קודם כל כדי לראות את האווירה של הספר הזה, ולפני שנגיע לזה נעשה השוואה. הושע, עמוס, ישעיהו ומיכה היו באותו זמן. לעומת למשל ישעיהו שהיה בבית ראשון, בסוף בית ראשון, ירמיהו נביא החורבן, יחזקאל חלק ניבא פה, חלק ניבא בתל אביב על הנהר כבר. ראינו גם נבואות כמו שראינו בסוף על בניין בבית השלישי, השני. הוא נולד בארץ? לפי המפרשים, כן. הוא היה כהן. אז ההשוואות שעשינו, כבר דיברנו על זה בין ישעיהו לירמיהו ליחזקאל, ככה כדוגמאות. אמרנו שישעיהו היה לו מיד חזון ישעיהו בן אמוץ, ככה הוא מתחיל. ירמיהו אומר, לא ידעתי דבר כי נער אנוכי. הבדל גדול מאוד, וישעיהו הוא מושווה למשה רבנו בהמון פרמטרים, כפי שאברבנאל מסביר את זה בספר שלו, בפירוש התנ"ך. וירמיהו, אנחנו יודעים, מול למשל יחזקאל, יש קצת השוואה בגלל שהוא גם כן דיבר בתקופת החורבן, אבל יחזקאל היה לו בהתחלה את הנבואות, וכל אחד בסגנון אחר. אחד לוקח עצים, אחד מביאים אותו לירושלים, תופסים אותו וסיט ראשו, וכו'. יש המון דברים שמקבילים לנביאים האלה, ומצד שני הסגנון שלהם שונה בכתיבה הנבואית שלהם. סיטואציית החיים שלהם, אתה שומע לחלוטין. נכון. זה צריך לדון. דיברנו על זה, תכף נראה. אנחנו נראה כאן, יש איזה מאמר אחד שאנחנו נשיחת סיכום לספר יחזקאל, ועם הערות נקודתיות. ואחר כך אנחנו בעצם חוזרים על תרי עשר, אנחנו חוזרים די אחורה. אם הושע ניבא בימי 4 מלכים, עוזיהו, עמוק בבית שני, אבל הרבה לפני החורבן, יותם, אחז, וחזקיהו מלכי יהודה, כן? המלכים קודמים, אבל בכל זאת אנחנו שומעים דברים שבעצם נותנים לנו איזה צלצול השכמה, בית ישראל, בית יהודה, אחד מול השני, ואנחנו נוכל לראות את זה. והנבואה של הושע בפרק א', שזה 9 פסוקים בסך הכל, היא מזעזעת. איזה אישה תיקח לך? איזה ילדים תקרא להם בשמות? לא עמי, לא רוחמה, דברים מוזרים מזעזעים בפרק א' על ההתחלה. מה? אני שומע הכל. לא, אבל אני אומר, זה דברים מזעזעים, והשאלה היא שעולה, האם זה באמת זה מה שהוא עשה? הוא אומר בדבליים כל מיני שמות שיש להם משמעויות מאוד מיוחדות, אנחנו נראה אותם. והאם זה באמת במראה הנבואה, הוא לקח את האישה? או שזה היה במציאות? ואז מעלים בפני אנשים כל מיני שאלות, מה אתה אומר? מה דעתך על כך? האם זה באמת היה במראה הנבואה שהוא לקח והיו לו ילדים כאלה? כי הנבואה מתבקשת כדי לתת פתרון כזה וכזה למה שהוא מנבא, או לא? או שזה באמת היה פיזית שהיה לו אישה אחת? כן, והאם הייתה לו רק אישה אחת או היה לו 2? לפני זה אישה אחת וזאת כאילו אישה שנייה. כל הנקודות האלה הן בנות שאלות שאנחנו שואלים אותן, ונראה מה באמת התשובות. והספר הזה הוא מאוד מאוד ייחודי ומיוחד, ויש לו גם הקדמה. אז היה מותר כמה נשים? בוודאי, אנחנו זמן הבא. לפני חרם. לפני חרם ברבנו גרשום מותר כמה נשים שרוצים, צריך שיהיה לך מספיק כסף לפרנס אותם. אבל זה היה לפני חרם. כן, באמת גרשום, אנחנו מדברים על 1000 לספירה, אנחנו מדברים פה על 2500 שנה מאחור, אז 1500 שנה לפני זה, לפחות, לא יותר. אז ככה נעשה איזה מין סיכום קטן, יש לכם את זה, אבל יכול להיות שלא הבאתם את זה, אז רק נקרא. אני אקריא לכם, אני נגיד כמה דברים על זה. שיחת סיכום לספר יחזקאל. כמה אנשים, אני חיברתי פה כמה מחברים לשיחה הזאת. לפני הפגרה הזה. כן, נכון, לפני הפגרה. כי מה שלחתי לכם עכשיו זה דף אחד על ספר הושע, רק על ההתחלה. שהוא גם כן מעניין בפני עצמו. הוא אומר ככה, על פי התאריכים הגלויים בספר יחזקאל, הוא אומר בשנה החמישית, לפני החורבן, בשנה ה-22, בשנה שאני נמצא בבבל,
לפי התאריכים הגלויים בספר יחזקאל, הוא ניבא 22 שנה מחודש תמוז בשנה החמישית לגלות יהויכין, שאחרי זה היה יהויקים, אחרי זה היה צדקיהו, כלומר 3 מלכים קודם, 6 שנים לפני החורבן, ועד לראשון בניסן, בשנה 27 לגלות יהויכין, 16 שנים לאחר חורבן הבית. כי אז הוא מקבל את השליח שבא אליו, מספר לו כל מיני דברים. נבואות יחזקאל מיוחדות בשני עניינים עיקריים. בדברי יחזקאל מרובים החזונות שהוא חוזה. מי הראשון שהוא חזה כשלוקחים אותו בציצית ראשו, ועד החזון העצמות היבשות ומלחמת גוג ומגוג שעליה דיברנו בפעם האחרונה. הוא טס לירושלים, כאילו במצב של טיסה. הוא רואה מה? לא יודע. הוא רואה בחזונו את הזקנים במדור סתרים בבית המקדש, עובדים עבודה זרה, הוא רואה את העצמות היבשות בסוף, לובשות אור וגידים, ועוד העניין שני המעשים הסמליים שהוא עושה, מגלח את שערו, שוכב על צידו, אוכל את המגילה המון זמן, עושה כלי גולה. כבר דנו בשאלה האם מעשים האלה התרחשו בפועל ממש, לפי הפרשנים, או שהיו נבואות המתארות מעשים בעיקרם תיאור מילולי של מאורע, ולא תיאור התרחשותו בפועל. למה אני מביא את זה? כי גם הרמב"ם, איך הוא ידבר פה על יחזקאל, הוא גם מדבר על הושע. למשל, סיפור העקדה של אברהם אבינו, כן? האם זה אירע בפועל? לפי הרמב"ם, במראה הנבואה. אנחנו בבעיה פה, נכון? איך אנחנו מסבירים את הרעיון הזה? כמראה נבואה, כי בפועל אנחנו יכולים להסביר את זה. אתה יכול לשאול שאלה, מה המילים שאברהם מדבר עם בנו? אז בדרך, יצחק אומר, אבי, הוא אומר, הנני בני. המילה הראשונה של יצחק עם אבא שלו, שרואים בכלל בתורה זה אבי. ואז הוא מדבר איתו ושואל אותו, בן כמה היה יצחק? שנבין, זה לא עולל על פי הציורים הנוצריים, בן 37 הוא היה. כן? הילד, יצחק, היה בן 30. והוא אומר לו, הנה האש והעצים והיעשה לעולה. עונה לו אברהם, אבא שלו, אלוהים יראה לו עשה לעולה בני. כלומר, המילה הראשונה שאבא שלו מדבר איתו, שהוא מדבר עם אבא שלו, זה אבי. המילה האחרונה ששומעים שיצחק מדבר עם אבא שלו זה בני. עכשיו כל אחד יסיק את המסקנות, מה המשמעויות של הדברים האלה. וילכו שניהם יחדיו, כי איש אחד בלב אחד. השאלה היא עכשיו מה קורה, באמת, יש שם המון שאלות. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים. הוא לא אמר לו את המקום, אנחנו יודעים. נכון? כתוב? ויהיה אחר הדברים האלה, והאלוהים ניסה את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת את יצחק, ולך לך על ארץ המוריה. ועלהו שם לעולה על אחד הערים אשר אומר אליך. לא כתב לו פה איפה הוא אמר ואיזה הר. היה ראייה מסוימת, וירא את המקום מרחוק, לא בית המדרש שלנו, המקום, מקום ספציפי שאמור להיות הר סיני, הר התורה, הר המוריה, כל מיני דברים ששם כאילו אמור להיות בית המקדש. אז הרמב"ם אומר... למה אמרת שהוא בן 37? זה מדרשים? אמא שלו מתה בגיל 127 אחרי שהיא שמעה את ההלם הזה. והיא ילדה אותו בת 90. אם היא מתה בת 27, החשבון שלי הפשוט, 4 בבגרות, מ-90 עד 127 זה 37 שנים. זה מדרש. מה זה מדרש? לא, זה לא מדרש. פרשנות, ואברהם, אתה רוצה לסבך לך את החיים, אני אסבך לך עוד יותר את החיים. אברהם נוסע לבאר שבע, הוא לא גר שם. נוסע למנהרה, ויקום הלכו יחדיו אל באר שבע, ובאר שבע באר שבע, הוא הרי היה בקריית ארבע. מה הסיפור? היא כעסה עליו? לא רצתה אותו בבית בחזרה? אתה מבין שיש פה המון מדרשים בתוך הסיפורים האלה, אבל לא, זה לא הנושא שלנו. אז אני רוצה לעזור לך. אוקיי? אני והנער נלכה פה ושם ואתם חכו לי, השניים הנוספים. הלכתי על כל התנ"ך כולו וחיפשתי את המושג נער, ואז גיליתי את התשובה. בנימין יורד ליוסף, הוא מורד ליוסף, ויהודה עומד ואומר ליוסף 3, 4, 5 פעמים, אם הנער לא חוזר איתי, אם הנער לא חוזר איתי, אבא ימות. ובדקתי שבנימין באותה תקופה כבר היו לו 10 ילדים. הוא נולד שנתיים אחרי יוסף. יוסף כבר היה בן 40. אז אם יהודה קורא לבנימין 3, 4, 5 פעמים הנער בתנ"ך, או לפחות בספר בראשית,
לעד גיל 37 ועד בכלל. בוא אני קטן. אתן לך עוד טיפ ככה שיהיה לך נחמד לשבת. כתוב, איך אעלה אל אבי? והנער איננו עימי. למה אבי? למה לא אבינו? לא חשוב, הרי זה יוסף לא התגלה, אבל הנער התגלה, והנער איננו איתי, פן אראה, הוא לא ימות, הוא לא דיבר על מוות, הוא אומר פן אראה ברע אשר נמצא את אבי. כן? ואז הוא אומר, בסוף הקטע, הוא אומר ביטוי שזה הביטוי האולטימטיבי של קשר בין הורים לילדים, ונפשו קשורה ונפשו. זה ביטוי עצום, תחשוב על הדבר הזה. איך אני יכול ללכת אליו ונפשו? לא רק אני לא ראיתי אותו. ואז איך אנחנו יודעים שזה נכון? כי כשהוא נפגש איתו אחר כך, ואל תטעו אותי עוד המשך על הדברים, כי אחרת לא נגמור את הסיפור הזה, כשהוא נפגש איתו אומר, מה הוא אומר? עוד יוסף בני חי, אלך ואראנו בטרם אמות, ככה הוא אומר. נכון? ככה אומר יעקב לילדים שלו, ובאמת הם יורדים למצרים, ואומר, עכשיו אני יכול לעמוד, ראיתי פניך כי עודך חי. כבר אמרו לו שהוא חי, שרח בת אשר הודיע לו ושלחו לו עגלות ועוד כל מיני רמזים. מה זה כי עודך חי? כמו שעזבת אותי לפני 22 שנים, בחיות שלך, ברוחניות שלך, כיוסף, אבא לשני שבטים, עכשיו אני יכול למות. אתה מבין? גם על זה אני רוצה להוסיף. בדיוק, יש כל מיני, יש בפולנית קוראים לזה מוז'ינק, זה קצת שונה. טוב, בוא נתקדם. מילה אחת בלבד, אתה אמרת עוד יוסף בני חי, אני קורא את המשפט המלא, הוא אמר רב עוד יוסף בני חי, כי הילדים באו וסיפרו לו יוסף מלך מצרים שליט אורכו סוסים, יעקב אומר לילדים שבאים ממצרים, לא סמכו בדבופקס, תעזבו אותי מהשטויות, מה אכפת לי אם יש לו בגדי מלכות, מה אכפת לי אם הוא רוכב על חמור או על סוס, רב עוד יוסף בני חי. זהו. טוב, היה לי את השיחה עם יהודה, אנחנו לא כל כך בתוך העניין איך אנחנו קולטים את פסוקי התורה או התנ"ך. הוא הביא לי אתמול את לא משנה, אני לא ניכנס לזה עכשיו כי אחר זה אנחנו נגמור את השיר. הוא הביא לי את הנקודה שאיפה הייתה הנשיקה הרומנטית הראשונה. אז הוא סיפר שם מישהו שם מכר לו איזה פרקויפנה לוקש, ואז אני אמרתי לו כן, והוא הסכים, שכתוב וישק יעקב לרחל 2500 שנה לפני הרומנטיקה או התקופה הרומנטית, כן? אז פירש את זה וכולי וכולי, בסוף המפגש שלנו היום אני אסביר לך מה באמת היה שם. לא רומנטיקה ולא המיה, אוקיי? כי אחרת... שלושה פרופסורים חזרו עזוב אותם פרופסורים. למה? מכיוון שמה הוא עושה קודם כל? הוא מדבר עם הרועים, אחר כך, ויהי כאשר ראה את רחל, הוא לא נשק אותה. הוא גלל את האבן מעל פי הבאר שהיא כבדה מאוד, וישק את הצאן. כמה זמן לוקח להשקות צאן? 700 כבשים. ואחר כך הוא נשק אותה ובכה. למה הוא בכה? לא, אבל זה בדיוק הסיפור, יש 4 סיבות למה הוא בכה. אבל זה לא הרומנטיקה בכלל, זה לא עניין רומנטי לחלוטין. הוא יודע שהוא לא יקבר איתה. לא חשוב, גם זה אחת הסיבות. יש עוד 3 סיבות, כתבתי לך, אתה רואה, הכנתי לך תוירה לשבת, אבל זה מעבר לזה. אתה צריך לדעת איך להסתכל על הדברים. וגם פה העניין של הנבואה, יחזקאל, נתקדם. הרמב"ם כאמור מפרש את המעשים הנבואיים כתיאור מילולי של אירוע שהשומע, אנחנו, צריך להסיק ממנו את המסקנות שהנביא חותר עליהם. וזה בכלל לא חשוב אם זה באמת היה או משל היה. אתם זוכרים שכתוב באמת משל היה על כל מיני דברים. אז אם זה באמת, למה אתה אומר משל? אם זה משל, למה אתה אומר באמת? אלא באמת, מקף, משל היה. זה תלוי איך אתה מסתכל. אז הוא אומר כאן, אך לא תיאור מעשים שהראו במציאות. חלילה לאלוה, כותב הרמב"ם, מורנו ורבנו, מעשות את נביאיו שוטים ומשוגעים. מה, אתה תשכב 1.5 שנה במיטה, יחזקאל באמת שכב 1.5 שנה על הצד ולא קם מהצד, אתה יודע איזה פצעי לחץ היו לו? יודעים איזה פצעי לחץ? שלא תדעו. אז הוא, כאשר הם עושים מעשים בלתי מובנים, אבל מבחינה פוליטית, תקופת יחזקאל מסמלת את המעבר בין האימפריאליזם המצרי, ששלט בכל האזור, לאימפריאליזם הבבלי, שהחליף אותו. לאחר הניצחון הראשון של בבל על מצרים ועל הר פרת, בוטל השלטון המצרי על אזורי הצפון, הבבלים עסקו בחיזוק ממלכתם, ובתקופת ביניים זו היו ישראל ואף סוריה יכולים לחתור לעצמאות כלשהי. לאחר ששלטון בבל התחזק,
ירדו הבבלים דרומה, כבשו את ארץ ישראל. למצרים לא הגיעו. וכך היה הגבול בין שתי האימפריות באזור שלנו. פוליטי. והדבר גרר אחריו תככים ואינטריגות, כאשר האוריינטציה המצרית הייתה נחלתם של המלך יהויקים ושל צדקיהו, ואילו ירמיהו, אם אתם זוכרים, טען לכניעה לבבל, הממלכה הבאה שולטת, ולא לסמוך על משענת הקנה הרצוץ הזה על מצרים. גם יחזקאל שהיה בבבל היה נאמן לאוריינטציה הבבלית, ונבואותיו על מצרים קשות וחריפות. זוכרים את זה, אנחנו ראינו את הנבואות האלה, זה 4 פרקים רצופים. זה משהו מדהים עכשיו, זה סיכום, יש עוד 2 סיכומים, אני מוותר עליהם, כי אחרת אנחנו נתעסק כל הזמן עם יחזקאל, ואני רוצה להגיע להושע, זה משהו לא נורמלי, משהו באמת מיוחד ממינו. אז הוא אומר ככה, חז"ל מתארים את נבואות יחזקאל ביחס לנבואות ישעיהו. שמים את ירמיהו באמצע, כי הוא די דומה לו, אבל את ישעיהו מול יחזקאל. רואים ככה. אומרים דברים אלה. אמר רבא, רבא זה אביי ורבא, שני המוראים המפורסמים בכל התלמוד הבבלי, שחלקו כמה מאות נושאים. הוא אומר ככה, כל שראה יחזקאל, ראה ישעיהו. למה יחזקאל דומה? לבן כפר שראה את המלך. ולמה ישעיה דומה? לבן כרך שראה את המלך. כרך זה דבר הרבה יותר גדול. איך אנחנו יודעים אם זה נכון או לא? כי מי זה היה ישעיהו? ישעיהו בן אמוץ. מי זה הדוד שלו? המציע, המלך יהודה. כלומר, המציע, המלך יהודה, כן, היה דוד של ישעיהו הנביא. ואנחנו יודעים טוב מאוד את הסיום של חייו היה סיום טרגי על ידי מנשה, שגם כן המלך יהודה, בן של, כן, נכד של אחד המלכים ביהודה. אז הוא אומר ככה, ורש"י מפרש, שלא חש ישעיהו לפרש את הכל, שהיה בן מלכים וגדל בפלטין, משהו גדול. בן הכרך הרואה את המלך, אינו נבהל, ואינו תמה, ואינו חש לספר. אז מה ההסבר של זה? אז הרמב"ם נותן אינטרפרטציה אחרת לדברי רבא, הוא כותב ככה, והמשילו על כך משל, לשני בני אדם שראו את המלך בהיותו במרכבתו, ראו אותו עובר במרכבה. אחד מהם מבני העיר ואחד מבני הכפר. לא כפר שמריהו, כפר. כן? הוא אומר ככה, זה שמבני העיר ביודעו כי בני העיר יודעים את תכונת מרכבת המלך, לא תיאר תכונת רכיבתו, אלא אמר, ראיתי את המלך בלבד. הפסקת ביניים, הייתי בלונדון, לימדתי שם ברדינג באוניברסיטה, ואני באתי לקנות כרטיס לאיזו הצגה יומית, כזה, מטינה כזה, קונצרט אני חושב זה היה, וראיתי המון אנשים ב-half price ticket booth כזה, שקונים כרטיסים ועומדים. לאן אתם עומדים? המלכה באה לראות סרט בכורה, 7 שנים בפקין, היה סרט כזה. אמרתי, כל הזמן מתרבים, עולים, באיזה שעה? זה היה 5, 7, המלכה תבוא. אמרתי, אני חייב לראות את הדבר הזה, אנתרופולוגי. חיכיתי, שתיתי קולה, ב6:50 באה המלכה עם רולס רויס כזה, צהוב, עם אור בפנים, יצאה החוצה, המלכה מתה, כן? אליזבת. עשתה ככה, קצת הייתה כפופה כבר, אז עשתה להם ככה, נכנסה לקולנוע, נגמר הסיפור, התחילו להתפזר. רק שאלתי את אחד אחר ושמה, מה זה הדבר הזה? אתם יושבים פה 2 פלוס מחכים לשנייה וחצי שהיא יוצאת? אתה יודע מה התשובה שקיבלתי? But it's our queen. זה התשובה. זה המלכה שלה. כלומר, ההתייחסות היא אחרת לגמרי מה שאנחנו קוראים, בלה, זקנה, או כל מיני מילים כאלה שאין להם שום משמעות לגבינו. אבל 1000 שנים של מלכות אנגלית, מ-1000 עד 2000, זה משמעותי מאוד בשביל האנגלית. זאת אומרת, זה תלוי בהשקפה שלך אם אתה בן כרך או בן כפר. כלומר, השני, מפני שרוצה לתאר לבני הכפר שלו, שאין להם ידיעה במאומה מתכונה זו של מרכבת המלך והמלך, פירט להם אך תכונת רכיבתו ותיאור צבעותיו ושמשיו והמוצאים לפועל את פקודותיו. ישעיהו דומה לבן כרך שראה את המלך, יחזקאל דומה לבן כפר שראה את המלך. ישעיהו לא היו בני דורו זקוקים לבאר להם את אותו הפירוט, הם בדיוק היו איתו, ידעו, אלא הספיק להם אמרו ואראה את השם. לא יושב על כיסא רם ונישא וגלגלים ואריות ונמרים כן? ונביאי הגולה היו זיקוקים לפירוש הזה. תחזיקו מעמד עוד קצת. מבקש למשוך את ההבחנה הזאת של רב על פי הפירושים שקראנו ולתת להם משמעות קצת יותר רחבה. בספר יחזקאל, שסיימנו אותו לפני 3 שבועות, יש ביטויים שאין כמוהם בכל התנ"ך, במקרא כולו. ביטויים שמטרתם לזעזע את השומע, להדהים אותו,
להכות על קודקודו, בתנ"ך, בגמרא כתוב, הך על קודקודו, אי כף סופית. דבריו של יחזקאל אינם דומים לניסוחים הדיפלומטיים של ישעיהו, אף לא דבריו המרוסנים כמעט של ירמיהו. יחזקאל מכה את הראש בעלה, מהמם את השומע, שואל את עצמו, זה דבר הנביא, הנה דברו. אני אקריא לכם, אנחנו מכירים את הפרק הזה, כל הילדים בתיכון אוהבים את הפרק הזה. ותיתן תזנותיה עליהם מבחר בני אשור כולם, ובכל אשר עגבה בכל גילוליהם נטמעה, ואת תזנותיה ממצרים לא עזבה, כי אותה שכבו בנעוריה, והם עיסו דדי בתוליה, וישפכו תזנותם עליה. מזעזע. פורנוגרפיה במיטבה כביכול, כן? ככה דיבר יחזקאל. או אביך אמורי ואמך חיתית אל כל ראש דרך בנית רמתך, ותתעבי את יופך, ותפסקי את רגלייך לכל עובר, ותרבי את תזנותך. פרק ט"ז. שמעת טוב? זה פרק בתנ"ך. זה לא איזה סיפור של D.H. לורנס, זה מהתנ"ך. אם נשווה דברים חריפים אלה. הדברים החריפים ביותר שאמר ישעיהו על בנות ירושלים, נראה כמה עדין וכמה דיפלומטי הסגנון של ישעיהו. עכשיו אני חוזר לישעיהו. מה הוא אומר? הוא אומר כך, יען כי גבהו בנות ציון, ותלכנה נטויות גהון ומסקרות עיניים, הלוך ותפוף תלכנה, וברגליהם תאחסנה, וסיפח השם קודקוד בנות ציון, והשם יתהן יערה. זה עדין מאוד, זה לעומת מה שראינו עכשיו דקה לפני זה, זה שתי סצנות שונות בסרט אחר. או, שאי עינייך על שפיים, וראי איפה לא שוכבת, על דרכים ישבת להם כערבי במדבר, ותחניפי את ארץ בזנותייך וברעתך. זה הרבה יותר עדין ממה שהוא מדבר פה, מה עשו לבחורות האלה. עכשיו, נוכל לפרש את דברי רבא, בר פלוגתא של הבית, על יחזקאל שהוא בן כפר שראה את המלך בדרך חדשה. יחזקאל מדבר אל העם ששמע את הנבואות המעודנות של ירמיהו ולא קיבל. שהמשיך להתווכח עם הנביא גם בגלותו לבבל. ולעם זה צריך לדבר בדרך אחרת. ויחזקאל מדבר בסגנון אחר, לא עוד דימויים רכים, לא עוד רמזים. יחזקאל תוקף את העם, מדבר בסגנון שאין כמוהו לחריפות וזעזוע. העם שהפך עכשיו להיות בן כפר גס ומחוספס וחסר רגישות, בבבל, שומע דברים המכים על ראשו. אולי סגנון כזה ייקלט, אולי זוהי השפה שעוד אפשר לדבר בה לעם שאינו מקשיב לדבר הנביא. מרכיב נוסף מודגש בדברי יחזקאל, וייתכן שאפשר לקשור אותו לקהל שומעיו ולסיטואציה שהוא עומד בה, אחריות האדם על מעשיו, הלא הם נבואות הצופה. מה זה הצופה? הוא מופיע הרבה פעמים שם, רואה, קצת מלמעלה, כמו צופה בראש התורן, שרואה דברים שאדם רגיל בגובה מסוים לא רואה. המזהיר מטריע, אבל האדם אחראי למעשיו, לא זכות אבות, אף לא עונש אבות, אתם אחראים במעשיכם. וכאשר יהודי יושב בגולה בבבל, שומע כי גורלו בידיו, וכי העונש שבא עליו אינו סבל הירושה, אלא פרי התנהגות אישית, ישמע האיש את דברי הנביא. על כן, מדגיש יחזקאל חזור והדגש, איש בעוונו, ומכאן לכל איש שכרו. תראו מה קורה. עכשיו, למה הוא מתכוון? אנחנו יודעים טוב מאוד, זה לא בזמן של יחזקאל, זה זמן הרבה יותר מאוחר, שהייתה אפשרות לעלות לישראל כמובן, כמו שזה היה במהלך ההיסטוריה שלנו. אחד, בזמן הצהרת כורש, שנתן רשות, ואם מסתכלים בדברי הימים, אז הרשות הזאת מאוד מפורטת שאפשר לעלות, כי התנ"ך נגמר ויעל, אבל בתוך זה יש ויעל ירושלים וכו' וכו', והעם לא עלה. עלה חלק מאוד מצומצם של העם, וגם לא החלק הכי ערכי שלו, וזה אחד. אחר כך אם אנחנו מרחיקים את עצמנו לעוד שנים רבות קדימה, הייתה הצהרת בלפור, בזמן מסוים, ב-1917, ואחר כך ב-20, קצת התקלקל, ב-20 משהו זה עוד יותר התקלקל, כבר היה הקווטה מכמה מותר לעלות וכו', ועם ישראל לא עלה. והיו לו אנשים שהם לא היו נביאים במובן של יחזקאל, ישעיהו, ירמיהו, אבל היו אנשים שאמרו להם אבקואציה, תגרשו את עצמכם מאירופה, כי אירופה תאכל אתכם. ולא שמעו הכל. אחד מהם זה ז'בוטינסקי. מתחנת רכבת לתחנת רכבת היה אורטור מעולה, באו לשמוע אותו אלפים בכל תחנת רכבת שהוא היה שם, ולא שמעו. עכשיו, המקרה הזה חוזר על עצמו. אתה אומר לעצמך, אתה יכול להכריח אנשים לחזור לישראל? לא. אבל יש לזה משמעויות. אתה מדבר על ז'בוטינסקי? כן.
אז יש לזה משמעויות. כשנותנים לך את הפתח ואתה לא לוקח את הפתח, אז הוא נסגר. באופן טבעי הוא נסגר. זה משמעותי מאוד להבנה, במיוחד בדור שלנו. אני לא מצפה, ואני אומר את זה ככה במאמר מוסגר, מראש ממשלה שיש לו עניינים פוליטיים וגיאופוליטיים, שהוא יפנה אל יהדות העולם ויגיד להם תבוא לפה. זה לא אני מאוד מצפה, אני יודע שזה לא יקרה, או נשיא המדינה. גם אם הוא היה אישיות רוחנית כבירה. אבל אני כן מצפה מאנשים, וזה שיעור שלנו בפרקי אבות, ביום שלישי, על העניינים של רבנים. אני כן מצפה מרבנים, בעלי משמעות והשפעה בישראל, שהם יגידו ליהודי הגולה, עכשיו, לא אתמול, אבל עכשיו, צריך לעלות לישראל, כולם. אני לא שומע את זה. אתה לא שומע את זה. אתה שומע לפני ראש שנה או לפני פסח, כל מיני דברים שהם מבחינתנו אנכרוניסטיים, שהם יפים וחשובים, אבל הם לא מדברים לנשמה של האדם. הם לא גורמים לו לזעזוע רגשי, פנימי, רוחני, כלום. זה עצוב. אתה מצפה מדמויות כאלה, שיש להם את ההיסטוריה ככה מאחורי הראש, ההיסטוריה היהודית, ואתה לא שומע את זה. אז זה חלק מהלימוד של הנבואה, הוא כדי להבין מה הנביא רוצה. הרי יחזקאל מדבר על חזרה לארץ ישראל. מה? לא רק רבנים. לגולדה נתנו הרבה כסף שלא תגיד שתבואו ל... זה אנקדוטלי, אבל... איזה תנאים יחזקאל מדבר על חזרה? מה זאת אומרת באיזה תנאים? איזה תנאים? מה צריך לקרות? לא, יחזקאל מדבר על זה שאנחנו צריכים לשבת את השנים שנתנו לנו פה, אבל הוא תובע את זה מהם. לחזור לכאן, זאת אומרת אחרת הוא היה נותן תיאור על בית המקדש השלישי בשביל מה, או השני. עתיד לבוא. כן, אז זאת השאלה, אם זה עתיד לבוא, זה עתיד שצריך להיות. אתה אומר עתיד לבוא, זה השאלה אם מי יביא אותו. אנחנו צריכים להביא אותו. הרבנים האלה שאתה מדבר עליהם חושבים בדיוק ההפך. לא, בסדר, אז מה... לא שאנחנו צריכים... אז ביום שלישי אתה תשמע, ואם לא תהיה, אני אקליט לך את השיעור. מי ראוי להיות רב? לא אני כותב את זה. עכשיו, לא ראוי במובן של מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. לא למד ש"ס ופוסקים וכל הדברים האלה שהם רלוונטיים מאוד. אבל אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר גבוה מבחינה רוחנית. הרי הנביא לא מדבר סתם. הוא לא אומר את הדברים האלה סתם. כמו שהם מדברים, תכף נראה על הושע בפרק הראשון. זה לא סתם, יש לזה איזה סוג של שליחות שיש בה מימד היסטורי. אנחנו צריכים ללמוד אותו. התנועה הציונית לקחה על עצמה לקבוע את שיבת ציון. העם היהודי בכללותו לא קיבל את זה. בסדר. היו מספיק מנהיגים במדינת ישראל שקראו ליהדות ארצות הברית לחזור, יצרו מהומת אלוהים ציבורית והפסיקו. בסדר. זה אומר שאנחנו צריכים להשתייש מזה? לא. אוקיי. אבל תשמע, אני גם לא יודע אם זה הישועה שלנו. תראה, אין שום שאלה בדברי חז"ל ובדברי פרשני חז"ל לאורך ההיסטוריה שהגאולה השלמה היא בחזרת רוב עם ישראל לארצו. אין בכלל שאלה על הדבר הזה. בכוונה אומרים רוב. ובהלכות משיח, האם זה פרסונלי, האם זה תקופה, האם יש לזה משמעות לדבר הזה? כתוב, ואם יקום מישהו מבית דוד ויעשה ככה וככה וככה, אבל לא כולם יעלו לפה, הרי זה בחזקת משיח. אבל אם הוא יבוא והתורה תהיה התורה בעם ישראל בארצו וכולם יחזרו לכאן, הרי זה משיח ודאי. עכשיו, מה זה משיח ודאי? אנחנו מדברים על תקופה שרוב עם ישראל חוזר לארצו? כן. זה חלק מהעניין הזה. אחרת למה הרב קוק כותב בזמנים מסוימים התחלת דגאולה? מה זה התחלת? מתי זה הסוף? עוד 500 שנה? אז היו יהודים שעל הדבר הזה מסרו את הנפש שלהם. אחד קראו לו, בטח מזכירים במאה ה-16, דייגו פירס, שלמה מולכו בעברית. שהיה נוצרי, כל החיים שלו 26 שנים. ואמרו לו, והוא היה בעל השפעה עצומה ברומא. לא דוד הראובני, שגם לא הייתה השפעה, אבל חזור בך. אתם יודעים, בגמרא יש חזור בך אחד. אלוהים נפגש עם ירובעם המלך, שחתך את ישראל לשניים, ואומר לו, חזור בך, ואני ואתה ובן ישי נתהלך ביחד בגן עדן. מה אומר לו אלוהים? אני ואתה, ירובעם, ובן ישי. לפני השאלה הזאת. מה אתה מבין בזה? שמי השני אחרי אלוהים? ירובעם. מי השלישי? דוד, בן ישי. אז הוא שואל אותו, מי בראש?
כרגע שמעת, אני אמרתי לך, אני בראש, אתה, השני, בן ישי בראש, הוא עונה לו. אם ככה אני לא רוצה, אז נחלקה מלכות ישראל. כלומר בדבר הזה, איפה עוד כתוב חזור בך? זה במקרה הזה, של הנביאים האחרונים נקרא לזה, ככה, לעניין הזה. כן? אז זה מקרה אחד מפורסם בגמרא שמדבר עליו. ואנחנו אומרים, אתה חושב מחשבות כאלה וכאלה וכאלה, והצעת השם היא תקום בסופו של דבר. אבל יש לנו תפקיד, אנחנו לא יכולים להתעלם מהתפקיד שלנו. כשאנחנו אומרים לך, ושב השם את אלוהיך את שבותך וריחמך, ושב וקיבצך מגאול הגויים אשר הפיצך השם אלוהיך שמה. אם יהיה נידחך בקצה השמיים, משם יקבצך השם אלוהיך ומשם ייקחך. והביאך אל הארץ אשר ירשו אבותיך וירשת, והיטיבך וירבך מאבותיך. מה התפקיד שלך? לעשות את הצעדה. זה לא הרבה. אז זה בדיוק העניין שבשביל זה אנחנו לומדים את הדברים שהנביאים אומרים, כדי להבין שזה משמעות נצחית, תמידית. ובהושע אנחנו נראה את זה באופן די ברור, גם בנביאים האחרים. ישעיהו אנחנו ראינו זה באותה תקופה, הושע, עמוס, מיכה וישעיהו, ואנחנו נראה את הסגנונות השונים, כי במיכה הזכרנו הרבה פעמים, אתם זוכרים. לעשות משפט, אהבת חסד, הצנע ללכת עם אלוהיך, אמרנו, זה נכתב אז? זה לא עכשיו. בגמרא כתוב שבשביל בארץ יש לו אלוה משקר. בסדר, אבל אתה יכול להבין מזה מה שאתה רוצה, אתה יודע שאפשר להבין את זה גם הפוך. כתוב ככה, מי שדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. כלומר, זה רק דומה, אבל לא באמת. וכל מי שדר בחוץ לארץ דומה כמי שאין לו אלוה, אבל אולי יש לו אלוה. אתה מסתכל על זה, אתה מבין? שוב, זה עניין של, זה לא נכון מה שאמרתי עכשיו, זה גם לא נכון. כן, כן. טוב, אז בואו נראה רק את הפרק הראשון ואחר כך נדבר עליו קצת, בסדר? פרק ראשון של הושע זה פרק קצר, נקרא אותו, אחר כך נראה עליו כמה דברים, ואחר כך נתייחס למה שאתה שאלת, כי... לא, אתה לא תצא ממני פטור. באיזה תקופה הוא? עכשיו אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אנחנו נגדיר את התקופה שלו. אמרנו, במלכי בית שני, לא האחרונים אפילו. עוזיהו, ויהי בן עוזיהו מגדלים בירושלים ויחזקאל, הבן שלו יותם, שמלך תוך כדי מלכותו כי הוא הצטרה, אחז מלך יהודה, הראש, וחזקיהו. חזקיהו, הגמרא אומרת, הוא עשה 6 דברים לאבא שלו, וגם לא לאבא שלו. 3 דברים קיבלו, 3 דברים לא קיבלו. כלומר, אחז וחזקיהו הם 2 מלכים האחרונים של הושע. אז בואו תראו, זה מתחיל בצורה בכלל לא שגרתית. חזון ישעיהו בן אמוץ, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים, נכון? נעשה דבר השם ליחזקאל בן בוזי הכהן. פה מתחיל, דבר אדוני אשר היה על הושע בן בארי, ככה. בימי עוזיה, יותם, אחז וחזקיה מלכי יהודה, ובימי ירבעם בן יואש מלך ישראל. שמתם לב, הוא דיבר לא רק על יהודה אלא ירבעם בן יואש מלך ישראל, אחר כך נראה מה המשמעות של זה, של האיש הזה, של המלך הזה. תחילת דיבר אדוני בהושע, הוא אפילו לא אומר בי, כמו שהנביאים אחרים, ישעיהו, בי, יחזקאל במיוחד. תחילת דיבר אדוני בהושע, ויאמר אדוני אל יושע, זה גוף שלישי כאילו. כן, בסדר, אנחנו נראה את זה. לך, קח לך, ככה מתחיל הפרק. אשת זנונים, בעברית יפה אישה מופקרת, תנ"ך, לא אני. וילדי זנונים, תלת לך ילדים מקולקלים כאלה, פרוצים, כי זנות תזנה הארץ מאחרי אדוני, וההתנהגות של בני ישראל שמו מדרך אדוני, זנות זה סטייה. וילך, ויקח, איפה שזה מתחיל עם ו"ים זה לא נשמע טוב. אצל עשיו זה כתוב, ויאכל, ויש, ויקום, וילך, ויבז עשיו את המפורט, דאבל ו"ים 6 פעמים, כן? מה שכתוב פה, וילך ויקח, גם כי לא נשמע טוב. ויקח את גומר בת דבליים, אחד שקראו לה גומר, בת של דבליים, ותהר ותלד לו בן. ויאמר אדוני אליו, קרא שמו יזרעאל, מלכות של אחאב, אזור של אחאב, ואיזבל ויהוא שנרצח, כי עוד מעט הוא פקדתי את בני ישראל על בית יהוא, בספר מלכים ראינו את זה, והשבעתי ממלכות בית ישראל. הוא כבר אומר לך מראש, עוד לא התחלנו את הפרק, קרא לך אישה, תוליד לך בן, אתה לא קראת עוד, תקרא לו ישראל, ותדע לך מלכות ישראל הולכת להיגמר. וזה נכון, זה 100 ומשהו שנים לפני מלכות יהודה. והיה ביום ההוא,
ובאותו זמן, ושברתי את קשת ישראל, קשת זה תמיד מסמל גבורה וכוח, היום זה טנק, כן? בעמק יזרעאל, ותהר עוד ותלד בת, כן? שימו לב, שם כתוב ותלד לא, וכאן כתוב ותלד בת, לא, כביכול, חסר, המילה הזאת חסר. ויאמר לא, מי ויאמר לא? לא כתוב ויאמר, מקודם מה כתוב? ויאמר אדוני אליו, קרא שמו ישראל. פה לא, ויאמר לא, בלי שם השם בזה. קרא שמה לא רוחמה, לא רוחמה. כי לא אוסיף עוד ארחם את בית ישראל, כי נשוא אשא להם. לכן המשמעויות פה הן בעייתיות, האם זה באמת או לא, נראה את זה בהקדמה. ואת בית יהודה ארחם, עדיין, והושעתים באדוני אלוהיהם, ולא שיעם בקשת ובחרב ובמלחמה, בסוסים ובפרשים. אנחנו יודעים טוב מאוד, הרי שבימי חזקיהו מה זה היה? מחנה אשור ניגף בירושלים מאיזה חולרה שפקד אותם בלילה, ו185,000 איש הלכו. והגמרא מספרת איזה סיפור מאוד מיוחד, ודנו בזה קצת, אתם בוודאי זוכרים, אם לא אתם תזכורת. דוד המלך אמר, האויבים שלו, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. אני עד הסוף, עד רפיח, כולל. כן? אחר כך בא יהושפט אמר, תראה, אין לי כוח לרדוף, אני רק אחסל אותם. אחר כך בא, לא חשוב, אני לא זוכר עכשיו כרגע, אבל האחרון אמר, אין לי כוח לרדוף, אין לי כוח לנצח, אני הולך לישון, לילה טוב, ואתה תעשה את שלך. ואז הוא קם בבוקר, אז אתה אומר לעצמך, איזה אמונה, הרבה יותר חזקה בשביל דוד המלך. לא, זאת השגיאה. זאת אומרת, אני הולך לישון, אתה תעשה את שלך, ואם לא, מאיפה אתה יודע שיש לך זכות כזאת שאלוהים יוריד ב185,000 איש? אז דווקא מסתכלים בקטע הזה שאני לא יכול את זה ולא את זה ולא את זה, אבל אתה תעשה את שלך. דווקא דוד המלך, העוצמה שלו הייתה יותר גדולה. מבחינה אמונית דווקא. כן? ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם, אחרי שהתייעצתי באורים ותומים, והתייעצתי בגד החוזה, או בנתן הנביא, במי שהיה צריך, או בעידו, מי שהיה צריך להתייעץ איתו. ואז היא נולדה, והוא אומר ששבט יהודה, הכוונה מלכות יהודה, איכשהו תנצל. ותגמול את לא רוחמה, הבת שלה, ותהר ותלד בן. אם אתם מסתכלים על ההתחלה, ותהר ותלד לא בן, ותהר עוד ותלד בת, ועכשיו ותהר ותלד בן. איך קוראים לו? ויאמר, עוד פעם לא כתוב היא אמר, אבל זה מן הסתם, כן, קרא שמו לא רמי. איך אפשר להסתובב עם שם כזה בחיים שלך? כן? כי אתם לא עמי ואנוכי לא אהיה לכם. אני מסיר את השגחתי מכם. סוף פרק. פרק א'. פרק ב' הוא שונה, לגמרי. מה זה מראה נבואה? כבר דיברנו על זה, או בלילה, בחלום, או בהכיס שאתה הולך בדרך, או בסוג מסוים של חיזיון, שאתה רואה אותו, ואתה אומר אותו. אני לומד את זה כאן עכשיו, זה סיפור אמיתי או שזה... אז זה מה שאנחנו הולכים לדבר עכשיו. יש לנו פרשנות של, אתם מכירים את הפרשנות שלנו שאנחנו מתעסקים איתה הרבה, ולא זה, משהו אחר. הפרשנות של דעת מקרא. אתה אמרת שבאותה תקופה היו 4 נביאים. כן. הם ממש באותה תקופה 4 כן, במקומות שונים. במקומות שונים כן, בארץ. במקומות שונים בארץ, כן. איך העם מתייחס אז זהו. הנביא אני צריך להקשיב לו, ופתאום עוד אחד מישהו מדבר אחרת בכל. זה בתקופה אחרת, והם כולם דיברו אותו דבר, רק לא באותו סגנון. אין נביאים בסגנון אחד, אבל הם דיברו כולם על אותם דברים, הדגישו דברים שונים, כמו שאמרתי לפני רבע שעה, על מיכה למשל. מה השם אלוהיך דורש ממך? כי אם עשות משפט, ואהבת חסד והצנע לחם עם אלוהיך, וכולם מצטטים את זה ואף אחד לא מקיים את זה. אני מנסה לדמיין את התופעה. אתה לא יכול. אתה לא יכול כי זה... אני מנסה לדמיין בתקופה הזו, הוא עוד נביא, אני צריך להקשיב לו? לא. אבל יש שם עוד אחד נביא. אבל אתה מדבר כאילו שיש לך אינטרנט וטלגרם וכל מה שיש לך, וזה לא. כי הנביא מדבר במקום מסוים שאנשים אחרים בכלל לא שמעו אותו. אם מישהו דיבר בשבט זבולון בצפון, ואני גר בשבט ראובן ברמת הגולן, או בשבט שמעון במדבר יהודה, אני לא יודע מה שהוא דיבר בכלל. אז גם כל הדיבורים של דבר על בני ישראל, אז זה לא בני ישראל, זה לא, שבט קטן. משהו אחר, לא, אז דבר על בני ישראל שאני נוסע במדבר, כולם מקבלים את זה, מכיוון שיש שרי אלפים, שרי מאות, שרי חלקים. אני לא לוקח דווקא אצל משה, אני מדבר גם פה, הנביא מקבל הוראה, פקודה, הנחיה, אבל בסוף רק איזה שבט קטן שומע. לא, אז זהו, כשירמיהו מדבר, ירמיהו היה עסוק עם מלכים, ישעיהו עסוק עם מלכים,
יחזקאל הוא בגולה, והוא היה עסוק עם מלכים לפני זה, יהויכין, כן? מלכות יהויכין, שהוא אחר כך היה על שולחנו של נבוכדנצר כל ימי חייו. במקרה דנן כל אחד באיזה קבוצה. כן, במקום אחר, ולכן אתה רואה לפעמים נביא עם פרק אחד, עובדיה למשל, כל הסיפור שם, אבל מה זה הפרק הזה? פרק עצום, אפשר ללמוד אותו שנה שלמה, רק כל מילה שם יש שם משמעות. העובדה היא, אם אתה מאמין להיסטוריה, העובדה היא שהכל נכתב בתנ"ך. אם זה נכתב בתנ"ך, אנשים ידעו את זה. ודאי שידעו את זה. זה יכול לקחת שנה עד שיבוא המספר ממקום אחד למקום אחר ולהגיד יש לנו... זה לקח אפילו יותר. שאמר ככה, אבל ידעו את זה. מה זה נכתב בתנ"ך? לאותה תקופה? לא לאותה תקופה. כשמישהו ישב לכתוב את התנ"ך, אגרות. הוא כותב את הושע. מאיפה הוא קיבל את הושע? מהשמיים? אנחנו... זה חלק מהמסורת של עם ישראל. כשנגמור את תרי עשר, שזה ייקח עוד כמה שנים טובות, אז אנחנו נלמד את אברבנאל על השתלשלות הנבואה. מי שרוצה לבוא אליי, עכשיו באתי להר ברכה, זה קצת מאוחר בשביל להזמין מקומות, אני לא יודע אם אפשר, אז השבת אנחנו מתחילים את ספר מלכים. מתחילים בספר מלכים, אז אברבנאל מביא את כל מלכי יהודה וכל מלכי ישראל, כמה הם שלטו, כמה שנים שלטו, ואפרופו זה, מי ניבא מהנביאים בכל זמן מלכות של יהוא, נמשי, מלך שמלך הושע בן אלה, המלך האחרון, מהנביאים שם, ואז מתחברות לך גם התקופות וגם עם הנביאים שדיברו באותה תקופה. על מה? על כל מיני דברים שהיו בזמנה. בדרך כלל נביא, יש לו תפקיד מסוים שהוא לא תפקיד אנושי, הוא לא קיבל אותו מהמלך ולא קיבל אותו מהעם, הוא קיבל אותו מלמעלה כמסר. עכשיו, כבר דיברנו על זה בפעמים קודמות, איך אני יכול לדעת אם המסר הזה הוא אמיתי או לא? אז שני דברים, אתה יכול להגיד קודם כל דבר אחד שניכרים דברי אמת, אם העם יודע שזה נכון, הוא לא הורג אותו, את הנביא, הוא לא מחרים אותו וכולי, אז תמיד אתה יכול לשאול את השאלה, אז איך רצו להרוג את ירמיהו וכולי וכולי? איפה? הושע? ירמיהו הוא נביא מדיני, שהממסד המדיני רוצה לחסל אותו. נכון. כי הוא נגד המדיניות של הממסד, וזה לא פשוט. מישהו התעלל בישעיהו שהוא אמר, תנו לכל העניים כסף? שמעת שמישהו הלך אליו? לכן ישעיהו ניבא בזמנים אחרים. יש גם משמעות למלכים שמלכו באותו זמן. זה לא רק עניין של זמנים. תקשיב, עוזיהו, יותם, חזקיהו היו מלכים צדיקים. ישעיהו היה קל, רק בימי אחז היה לו קצת בעיה כי הוא היה רשע. אבל מלכים לקראת החורבן דיברו על מלכים שלא שמו עליו אחד. אחד הלך למצרים רצה, אחד הלך לבבל רצה. וירמיהו דרך אגב לא רק השלטון רצה להרוג אותו, גם המשפחה שלו רצה להרוג אותו. מענתות. זה סיפור אחר. אבל אתה מבין שלא רצו לקבל את הנבואה שלו. תראה, אם הוא הולך נגד השלטון, פה מדובר משפחת כהונה, הם צריכים לבוא לירושלים, לעבוד בבית המקדש. נכון, נכון. בוודאי שהם לא אז לכן, צרות. כשאני קושר את כל הכישורים האלה ביחד, אני קורא את הנבואה, אני יודע על מה מדובר. אם אני לא יודע את כל הכישורים האלה, אני לא יודע על מה מדובר, למי הוא מדבר, לאיזה תקופה, אם הוא מדבר רק לשבט אחד, או לכלל לישראל וכו' וכו'. עכשיו, אתה אומר, השאלה, הרי כאילו הוא נמצא במקום מסוים וזה, אבל באיזשהו מקום, בגלל עליית הרגלים, ובגלל השומרים בבית המקדש, בגלל המעמדות שהיו, הדברים כן היו עוברים. עכשיו השאלה היא, אתה אומר אם קיבלו או לא קיבלו, אז תלוי מי, ותלוי באיזו תקופה. את ירמיהו קיבלו רק בחורבן, כן? שראו טוב מאוד שההצעות שלו, גם מדיניות ממול מצרים ומול בבל היו 100%, וגם יחזקאל. יחזקאל אומר להם שם, אחרי כל הדברים שהוא עשה עם העצים ועניינים, והוא אומר להם בעתיד, עץ יהודה ועץ ישראל, שוויגר לא בא זה ההפטרה שלו, והיו לעץ אחד, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, כלומר משבט יהודה. לאורך ההיסטוריה ראינו את הפשלות שקרו בגלל שזה לא היה משבט יהודה, למשל בתקופת חשמונאים, כולם היו משבט לוי, כהנים, מה לכם ולמלוכה? ולכן העתיד, מה שיחזקאל מדבר על העתיד, עכשיו אתה יכול תמיד לשאול, העתיד של יחזקאל מדבר על בית שני, או על משהו הרבה יותר רחוק. על העתיד. כן, העתיד. אבל למשל אברבנאל קובע, שבית שני, בית המקדש שנבנה, זה לא העניין בכלל, זה הוא לא היה תחת פעם, היו תחת שלטון מדי, פרס, לפני זה בבל, אחר כך יוון, אחר כך רומי, לא באמת שלטון עצמאי, אבל הרמב"ם אומר גם, זה אברבנאל, הרמב"ם אומר, ושלטה מלכות ישראל יתר על 200 שנה מהתקופה של חשמונאים.
רגע, מי שלט שם? הכהנים שלטו שם, הרמב"ן לא מתעסק עם זה, לא נוגע בזה. ברור לך שיש פה כל מיני נקודות שהן... דווקא בגלל שהעלול הרב הביאו חלק מהדברים שההוא היה שם ודיבר, אז אני פתאום שומע, זה מחזור אותי מההוא, אני עכשיו שומע נביא אחר. נכון. אז למי אני צריך להקשיב? נכון, זה דברים אחרים. לא, אני צריך לקלוט. אנשים למדו אז את מה שהנביא עיוור, או שאנחנו היום לומדים במה שכתוב כדי להסיק את זה? אנחנו לומדים את כולם, ואנחנו עושים את החיבורים בין כולם. אבל האבא היה צריך להקשיב לנביא אז, ולא שמע לו או כן שמע לו, אז הוא כבר קצת מבולבל ממה הוא לא מבולבל בכלל. למה היה צריך להקשיב לו? אז בשביל מה הוא מקבל הוראות מאלוהים לדבר אל העם? הנביא נותן את נבואתו כי הוא לא יכול להכיל אותה בתוכו. אסור לו. זהו. מי שצריך לשמוע, הוא לא לשמוע, זה עניינו. הגמרא אומרת במסכת את זה, אתה מסכים עם מה שהוא אמר? יעזור לך. אתה מסכים עם מה שהוא אמר? כן. הנביא צריך... הוא לא יכול לכלול. הוא לא יכול לכלול. אז נשלח אותו לאיזה רופא פסיכיאטר. לא, לכלול. זה השיח של היום, אתה יודע, כמו שאומרים. אבל אנחנו לומדים את זה היום, אני מנסה לראות מה אני לומד כאן. אז אני אגיד לך. וננסה להשליך לתקופה שהייתה אז. אז בבקשה. אנשים הקשיבו מה הם הבינו. אז הגמרא אומרת על הדבר הזה, הגמרא זה המתווך שלנו, בין הנבואה לבין החוכמה, כן? תיווך מסוים. הגמרא אומרת, אין נביא מתנבא, אלא על דבר שראוי היה להיות, אם לא היה חוטא ולפעמים לא היה. כלומר, גם כשהנביא לא קולט את הנבואה שלו, הוא מקבל אותה כמסר לילי, כמסר בחלום, כמסר בעקיץ, כמסר בדיבור אלוהי, כמו משה, למה אני לא שואל את השאלה, ויאמר אדוני אל משה לאמור. זה כאילו טריוויאלי, כי זה כתוב 500 פעם בתורה, אז אתה מסתכל, טוב, אלוהים דיבר עם משה, איפה, מתי, פה אל פה אדבר בו, מראה ולא בחידות, ותמונת אדוני יביט, מה המילים האלה? ולמה שעם ישראל יקבל את זה? תשובה, עם ישראל לא קיבל את זה. היו 10 ניסיונות, ניסו את משה במדבר. איך זה יכול להיות? זה נביא אחד. אין, לא היה עוד נביאים. אחר כך קיבל יהושע את התקופה הזו, אבל מי היה במדבר? משה, ולא קיבלו גם את הדברים שלו. עם ישראל הוא עם קשה. עם קשה עורף אתה פן החלך בדרך. וזה לא חדש. אז אתה שואל, נביא, עכשיו, אתה יכול להגיד, אני גר באזור של נניח מודיעין, והנביא יהושע בא לדבר, אני שומע אותו. עכשיו, עשיתי טיול לרמת הגולן, בסדר? שמעתי את הנביא משם, ואז אני לא מבולבל, בגלל שאני שומע את אותם דברים, זה מלכות ישראל, מלכות יהודה. זה דרישות מעם ישראל, דרישות מיהודה. הדרישות האלה זהות. אין בתנ"ך איזה דברים שונים שהוא פתאום אומר לך, הוא אומר לך, לעשות משפט, אהבת חסד והצנע ללכת עם אלוהיך, והוא יגיד, לא, תגנוב, כן, תעשה את זה, לא, אין דבר כזה. הנבואות הן פשוט בסגנונות שונים, אבל לפעמים אותם נביאים מתנבאים באותה תקופה בסגנונות שונים. וזה בעצם הדבר. אז אני שואל, האם הוא שמע גם את זה וגם את זה? מי שהסתובב בארץ שמע גם את זה וגם את זה. זה נכון. אבל המסרים הם נצחיים, זאת אומרת, זה לא נבואה שנצרכה לדורות נכתבה, זה לא אני אומר. היו מלא נביאים שאתה לא שומע שום ספר שלהם, עידו הנביא. אנחנו שומעים אותם בתנ"ך. יש לך ספר עידו? לא. בואו נלך על ספר יונה, בסדר? שכולנו יודעים עליו, עם הציורים המפורסמים הנוצריים שבלעו אותו והקיעו אותו וכל זה, הכל בסדר, מסתדר לי מצוין, נכון? אגדות וזה. אייהב, שם עם הסופרים האמריקאים, כן? אז מסתדר נהדר. הוא לא ניבא בכלל לעם ישראל, הוא ניבא למלך אשור. נמרוד 40 וננבא נהפך, מה זה נכנס לתנ"ך בכלל? או האם אני יכול לקשור את זה באמת לעניינים של התנ"ך, של נבואה, ודווקא הנבואה שלו התקיימה, והוא ברח ממנה, והוא היה חייב לעשות אותה, ואלוהים נותן לו שם שטוזה אדירה, אתה חס על זה ועל זה, ואני לא אחוס על 120 ריבון, 120,000 איש. קיקיון, אתה בכית על הקיקיון, באת להתעלף. לא נבואה לעם ישראל בכלל. תשובה, מה זה נוגע לי? אז אני קניתי את הספר של פרופסור אביגדור שנען על יונה, אני לא גמרתי אותו במכה אחת, כי אני מתחיל אותו בראש השנה ומסיים במוצאי יום כיפור, מה שאני מספיק. שם פתק, זה לשנה הבאה. אני עוד לא גמרתי אותו, 3 שנים. כל מילה בפסוק הוא מפרש. וכשאתה קורא את זה, ואצלו זה בא עם המדרשים ועם המחקרים, עם כל מה שאתה רוצה, ואיש אקדמיה, אז אתה מבין שיש לזה תקשורת מצוינת לזמננו, לדורנו, למעשינו, בדיוק כמו שזה היה לענייני של אשור. בכוונה לקחתי את יונה, כי לכאורה, הושע מדבר אליי, עמוס מדבר אליי, מיכה מדבר בוודאי אליי, ולממשלה שלנו. הצניע לכת עם אלוהיך, לעשות משפט, אהבת חסד. אז תמיד זה מדובר לדורנו.
אבל גם הספר הזה של יונה הוא מוסרי בצורה עמוקה ביותר. רק אני צריך לראות את זה. את הירידה שלו, דיברנו על זה בפעם האחרונה שנפגשנו. וירד יפו, וימצא אונייה וירד אליה, וישכב וירדם. הכל השורש של ירד. ירידה, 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 ירידה. לתחתית. ואחר כך הוא נבלע בדג, עוד יותר תחתית. מה עושה לוויתן? הוא נמצא על סף המים, הוא יורד לעומקים. ואחרי 3 ימים הקדוש ברוך הוא אמר לו, יאללה, תקיא אותו. והקיא את יונה אל היבשה. כן? ואז הוא מתחיל להתרומם, ויש לו נפילה. יש לו עוד פעם נפילה, עם הקיקיון דיונה. כן? ומה הסוף? ואני לא אחוס על ננבה אשר יש בה יותר ממנו בבהמה רבה. הלאה. זה מה שחשוב. לכן לוקחים מספר אחר, מנביא אחר, ככה מסיימים את ספר, את ההפטרה של יום כיפור. מי אל כמוך, כדי לא לסיים את דבר על בהמות. נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו. לא יחזיק לעד אפו, כעסו, כי חפץ חסד הוא. לא מתכתב עם מיכאל? אהבת חסד? ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, לא יחשיב אותם, ותשלך במצולות ים כל חטאותם, לכן אנחנו עושים תשליך בראש שנה, ואשר נשבעת על אבותינו מימי קדם. יש תקשורת בין המון, כמו שראית פה, סתם הבאתי לך רק את מיכה כדוגמה, אז צריכים לשמוע, אנחנו היום לא חיים בתקופת נבואה, זה לא מדבר אלינו בכלל. אנחנו חיים בתקופת חוכמה. יפה. עכשיו, כשאתה לומד את זה, אתה מתחיל להתנבא, בלי לדעת. אני לא מתכוון להגיד, אבל זה ממש ככה. כשאתה אומר, אתה שומע את הדברים האלה, אתה אומר לעצמך, זה נכון שהוא אמר את זה אז. אבל נבואה שנצריכה לדורות, לכמה דורות? 1000, לא יודע. 1000 שנים בעיניך כי יום אתמול כי יעבור, אז זה נצטרך להיום. ואם אני לא יכול להגיד, תשמע, עזוב, איך הוא אמר? לא סמכו בידי בובקיס, אני לא מאמין בכל השטויות האלה. אז בסדר, בוא נלמד ספרותית, זה נורא יפה. הרתה לו, הרתה לה, קרא לו בן, קרא לו ככה, לא עמי, יזרעאל, לא רוחמה, יופי, זה נורא נחמד, ציורי. ובזה נגמר הסיפור. אז זה ספרים הרבה יותר מעניינים, קראת איך קוראים לו, ההוא מאנגליה שמה. שייקספיר. הרבה יותר מעניין, חייך, מקבט, המחיה. כן? אני יודע, לא משנה, לילה 12, המחיה. אבל זה לא מסרים שהם עתידיים. כשאתה רואה אותם היום, אתה רואה את העסק הזה חי היום. אלא אם כן, אני בונה לעצמי קטרקט רוחני, שאני לא רוצה לראות. זה גם משהו. אתה תמיד אומר להשאיר אותנו במתח, אני כבר במתח נוראי, מי זה ולמה אלוהים אומר להתחתן עם זונה, אז בוא נשמע. ולאמן את הילדים, בוא נראה. אז באמת עכשיו בוא תראו, זה הקטע שנקרא הושע מוצאו וזמנו, זה מההקדמה לספר הושע של דעת מקרא, פרשנות יפה מאוד של התנ"ך. מכל הפרטים, זה שלחתי לכם, אני חושב, השבוע. כן. מכל הפרטים הנוגעים לתולדות הושע לא ציין הכתוב אלא את שם אביו בלבד, בארי. אומר לכם בארי משהו היום? בארי, מתאים להיום. בארי, בסדר? כן. מכאן שאביו אדם חשוב היה. ישעיהו בן אמוץ, חשוב. ירמיהו בן חלקיהו, חשוב. מן הכהנים אשר בענתות, אבא שלהם בית המקדש. נביאים אחרים אתה לא תראה את זה ככה. כן? חזון עובדיה. מי אבא שלו? לא כתוב. דוגמה. ואכן אמרו חז"ל על בארי שגם הוא נביא היה, ולא נתלבא אלא על 2 פסוקים, ולא היה בהם כדי ספר שלם ונטפלו בישעיהו. אז הכניסו את הנבואה של בארי בתוך הדברים של ישעיהו. לא פירש הכתוב, הפסוק, היכן נולד הושע, אבל כמעט כל הפרשנים סוברים שהושע ישב בממלכת 10 השבטים, כלומר באזור שומרון. רגיל הושע לכנות מלכות זו לא רק בכינוי המקובל ישראל, או בני ישראל וגם בית ישראל, אלא הרבה פעמים הוא מכנה אותם גם בשם אפרים. מכירים חטיבת אפרים? חטיבה שלנו שם, הגמר הקרוב. והחדשים הביאו הרבה ראיות שישב בממלכת אפרים. אחת מהן, ראיה, שאינו מזכיר את ציון וירושלים, אלא מקומות שבממלכת 10 השבטים, ועוד שקורא למלכה של ממלכה זו מלכנו. חז"ל סברו שמוצאו של יהושע מראובן,
אשר נחלתו נכללה במחלת אפרים. הם אמרו שבארי, אביו הוא בארה, הנשיא לראובני, אשר הגלה תגלת פילי 10 בלך אשור. ועוד אמר לו הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה פתחת בתשובה תחילה, כי הרי כשהוא חילל יצואי אביו, אז הוא עשה, אחר כך הוא עשה תשובה לפני מכירת יוסף, חייך שבן בנך עומד ופותח בתשובה תחילה, ואיזה זה הושע, שנאמר, זה שבת שובה, שבת שמראש השנה ליום כיפורים ההפטרה שלה, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך, כי חשלת בעוונך, וכל התלמידים שלי רצו לעשות את הבר מצווה בשבת הזאת, כי זה 7 פסוקים. נעזוב אותי מהאריכות הזאת, בואו נעשה קצר. לא יקרה. יהיה מוצאו של הושע כפי שיהיה, נבואתו מכוונת לשתי הממלכות שהיו קיימות בזמנו, בית ישראל, אפרים ובית יהודה. אם כי עיקר תוכחתו היא לאפרים. הושע ניבא שבאחרית הימים התאחדו מחדש בני יהודה ובני ישראל ושמו להם ראש אחד. זוכרים את מה שהזכרתי לכם דקה לפני זה על יחזקאל? והיו אחד בידיך עם המקלות, ודוד עבדי נשיא לעולם. אז אתה שם לב שיש תכתובת בין הפירושים האלה, רק פה הוא קורא לזה, ושמו להם ראש אחד. מי זה? ממלכות ודוד. וביקשו את אדוני אלוהיהם ואת דוד מלכם אשר בירושלים. זה ממש אומר, ודוד עבדי נשיא להם לעולם, ודוד מלכם. אתה שומע שלמה? אז הם שמעו מסרים זהים בצורות של אמירות שונות. באשר לזמנו, מתי הוא היה? אין לנו אלא הכתובת שבראש הספר, שכתוב בה שהושע ניבא בימי 4 מלכי יהודה, עוזיהו, יותם, אחז, יחזקיהו, ובימי רובעם בן יואש מלך ישראל. זה ראינו בפרק הראשון. ובסדר עולם רבה, סדר עולם רבה, סדר עולם הגדול, זה ההיסטוריה העולמית, היהודית, שנו שעוזיהו וירובעם מלכו כאחת. כלומר, הוא מלך לישראל באותה תקופה, ירובעם בן יואש, והיה גם ירובעם בן נבט, זה שהחליף את רחבעם בארץ ישראל. הוא היה מלך הצפוני, ישראל, ורחבעם היה מלך יהודה. מדברי רש"י משמע שניבא במשך כל ימי 4 מלכי יהודה אלה. 4 מלכים אלה קיפח בימיו. זאת אומרת, קיפח, הכוונה היא פה שהוא דיבר בנבואה. אבל לא פרשו לנו הכתובים, אם ראשית נבואת הושע חלה בראשית ימי עוזיהו, או בסוף ימיו. ואם סוף נבואתו נמשיכה עד סוף ימי חזקיהו, או עד ראשית ימי חזקיהו. אז אתה יכול לקחת את זה שזה כאילו 10 שנים, אתה יכול לקחת את זה הרבה פחות, אם זה סוף ימיו של הראשון, התחלת ימיו של